מצליח ככה. טוב. אבל keep your legs straight. Okay. The whole flight. Okay. Let's see you. Let's try. So if you guys want a cool ride, keep your legs out straight during the launch, but when you get to the top, tuck them in. Tuck them in, okay. רק שואלים למעלה להצמיד woman. When you get all the way to the top. Okay, yeah, when you go to the top, then that's it. יאללה, מוכנה? No. יאללה, שאני אגיד לה. איך שזה מתחיל לעוף, תתחיל לעשות פשוט. Alright, here we go. One more with me. Tel Aviv, ya habibi, Tel Aviv. Tistekel, kavalim, Tel Aviv. Osim li hai hai. Dalai ya wai wai. Mesachtem al Tel Aviv. Tel Aviv, ya habibi, Tel Aviv. Tistekel, kavalim, Tel Aviv. Osim li hai wai. Balayla, hai hai. That was a good one too. וואו, את רוצה עוד? יאללה, זה משיך. מה באמת? לא, אני כאילו בעד, אני בעד להפסקה. עוד אחד, רוצה? לא, אבל האחרון שהוא עשה היה, האחד לפני היה ממש טוב. וזה עוד עוד עשינו מלא הפחות. עשינו ארבע. יא, סבבה. עוד אחד, אחרון? אבל באמת אחרון, אני לא אשרוד את זה יותר. כן? כאילו אני יכולה, אבל לא. תשאר רגעים. וואי, את חנקת לי את החיים, ככל שזה עולה יותר גבוה ומפחיל, או, תל אביב! עוד עם הכל הסקסי שלי. זה לא הפיפו? לא פיפו. תגידי לו שאתם שקים רוצה. אני כיף לי, אני יושבת, נוח לי. אוקיי, one more, דוד. יש לנו נסיעה 3 שעות ואת יכולה להחזיר את האוטו. נכון. We're gonna do one more.